אנחנו נמצאים ביום הרביעי למבצע צוק איתן. צה"ל, השב"כ וכוחות הביטחון מכים בעוצמה הולכת וגוברת בחמאס. עד כה פגענו בלמעלה מ1,000 מטרות של החמאס והג'יהאד האסלאמי וארגוני טרור אחרים, ועוד היד נטויה. קצב הפגיעות במבצע הזה הוא כפול מקצב הפגיעות במבצע עמוד ענן. והמהלומה הצבאית תימשך עד שנהיה בטוחים שהשקט חוזר לאזרחי ישראל. אני מבקש להבהיר שאין מטרת טרור חסינה ברצועת עזה. אבל גם צריך לציין שראשי החמאס, מפקדי החמאס, פעילי החמאס, מסתתרים מאחורי תושבי עזה, והם אחראים לכל פגיעה בהם. ההבדל בינינו הוא פשוט. אנחנו מפתחים מערכות הגנה נגד טילים כדי להגן על האזרחים שלנו, והם משתמשים באזרחים שלהם כדי להגן על הטילים. וזה כל ההבדל. הם יורים ללא הבחנה על האזרחים שלנו, על הערים שלנו, במטרה לפגוע בהם. לפעמים בטעות הם גם פוגעים בחיילים. אנחנו פוגעים בכוחות הלוחמים שלהם, ולפעמים בשגגה ולא בכוונה פוגעים באזרחים. את הנקודה הזאת וגם נקודות רבות אחרות הבהרתי בימים האחרונים בשיחות שאני מקיים עם מנהיגי המדינות המובילות בעולם. אני שוחחתי עם נשיא ארצות הברית אובמה, אמש, שיחה טובה, עם נשיא רוסיה פוטין, שיחות טובות עם כולם, עם קנצלרית גרמניה מרקל, עם ראש ממשלת קנדה, הרפר, עם ראש ממשלת אנגליה, קמרון, וכמובן עם ראש ממשלת צרפת, פרנסואה הולנד. לכולם אני אומר דבר פשוט. שום מדינה לא הייתה מסכימה שיראו על האזרחים שלהם ללא תגובה קשה. ואני אומר שאני לא אתן לאזרחי ישראל לחיות במציאות הזאת. שום לחץ בינלאומי לא ימנע מאיתנו לפעול בכל הכוח נגד ארגון טרור שקורא להשמידנו. אנחנו נמשיך לתקוף בעוצמה את כל מי שמנסה לפגוע בנו, ואנחנו נמשיך להגן גם בנחישות וגם בתבונה בעורף שלנו, שזה אזרחי מדינת ישראל. כיפת ברזל היא נכס עצום לביטחון הלאומי שלנו. אני חושב שהיא גם מהווה הוכחה נוספת לעליונות הטכנולוגית של מדינת ישראל. זהו אחד הפיתוחים המרשימים באמצעי הלחימה וההגנה בעשרות השנים האחרונות. עכשיו, בשנים האחרונות הממשלות בראשותי, זו כבר ממשלה שנייה, השקיעו מיליארדים בהגנת העורף, ומתוך זה חלק ניכר בכיפת ברזל, ואנחנו פועלים לחסות את כל חלקי הארץ במערכות ליירוט טילים מכל המרחקים. ואולי ההגנה החשובה ביותר בסוף, בוודאות אני אומר, זה החוסן שלכם, אזרחי ישראל. החוסן שאתם מפגינים מסייע לנו לנהל את המבצע באופן שקול ואחראי. אני מבקש מכם דבר אחד. תמשיכו להישמע להוראות פיקוד העורף. הן מצילות חיים והן מונעות מן החמאס את המטרות, את מימוש המטרות שהוא מציב. אנחנו נמשיך לעשות כל מה שצריך כדי לשמור עליכם, אבל אני מבקש מכם לעשות גם אתם את כל מה שדרוש כדי לשמור על החיים שלכם ושל הילדים שלכם. אני גאה בדרך שבה אתם מתנהגים, אני גאה בתמיכה שלכם, אני גאה להיות ראש הממשלה שלכם. שבת שלום.